לא תוכלו ישכילו זו יראינו לאחרית טעם אחד ירדוף אחד 1,002 ימיסו ובביים לא תצאו המחרם והסגירם כי לא תצירם צורם ואויבינו פילים כי ניגף מסום דפנו משדמות המורה עד אבינו הנברש השקילות מאורות למוחמד תנינים אינם בראש פתיונים מחזר הלב וכאן עושים מדי חתום מעוצבותיי לנקם ושילם לתמות רגלם כי קרוב יומי דם בחש עתידות עמו כי ידי נעמו ועליו דוד נחם כי ירד שיזלת יד ואפס עצור ועזוב ואמר אלוהים רוצו חסאים בו אשר חלק זה בכם או יוכלו אשתו יהיה נסיכם יקומו ועזוכם יהיה עליכם סתרה ראו אתה כי אני ובאין אלוהים עמדי אני ענית ואחי מחצתי ואני ארבע ואין ידי מציר משדמות עמו הענה ומועים לראש השקלות מאורות למוח המתנינים ינם לראש בתנים אכזר הלא הוא קמוס עמדי חתום באוצרותיי לנקם משילם לתמות רגלם כי קרוב יומי דם בחשתנים אכזר הלא הוא קמוס עמדי חתום באוצרותיי לנקם משילם לתמות רגלם כי קרוב יומי דם בחשת עתידות עמו כי ידי נעמו ועליו ודג יתנחם כי יראה כי אזלת יד ואפס עצור ועזוב ואמר אלוהים מצאו חסיו בו אשר חלם זה בכם או יאכלו ישתו יין נסיכם יקומו ויעזרוכם יהי עליכם סתרה ראו אתה כי אני הוא ואין אלוהים עמדי אני עמית ואחי מחצתי